טוב, רגע. תודה שרכשת בסכום מזערי של $250, מסתכל צדק. ברוך הבא. רגע, אני יודע שהתסריט יהיה לי. אם הוא צריך עזרה אז תצטרפי, אבל לא יכולה. זה ממש תודה רבה. כתובה. יכול להיות תחזרי. אוקיי. היית מעדיף שיקריאו לך את זה? לא, בסדר, תודה. אוקיי. השחקן שלנו מאוד קורקטי. לא, בסדר, הבנתי את הרעיון, רציתי להתעמק בטקסט היפה. כל ההסברים האלה הם נלווים, זכית באיש. לא, הוא מקבל את הקלף הזה, השחקן. בתחילת המשחק הוא קיבל את הקלף הזה. אוקיי, ועכשיו נתחיל המשחק ואני צריך עכשיו מפה להבין לבד מה אני עושה. יהיה לך טוטוריאל שילווה אותך. עכשיו זה בעצם מבט ראשון על האי, שאתה רואה פה את מדד העושר שנמצא במצב בעייתי, ואתה בעצם מתחיל את המסע שלך עכשיו עם אנשי האי. והנה המפגש הראשון. אוקיי. עכשיו, אנחנו פספסנו שלב, היית צריך לבחור איזה דמות אתה רוצה שתייצג אותך כשחקן, אז תבחר אחת. את הבחורצ'יק שם, הג'ינג'י, יורגן? כן. את יורגן? יורגן. בבקשה, יורגן. זה הקרא שפיצה אותך? טוב, זו השאלה. כן. זו שאלה בצילום. לא, הוא נראה הכי מצויד פה עם ילקוט וזה. שמו דגש פה על האבזור. כן, יפה, זה פרקטי. עכשיו, אחרי שקראת את הסיפור, בעצם הלוח הזה מופיע, ומתוך הלוח אתה צריך לבחור איזה זכות חסרה. מופרע פה. איזה זכות, אם תצליח לאתר אותה, תוכל לעזור לתושבי האי. מותר, אני יכול להציץ בזה עוד פעם? גם בזה וגם יש לך מאחורה הסבר לכל זכות. הסבר לכל זכות ואתה... אוקיי. למעשה זה נמצא שני מסכים אחד ליד השני. זה לא משהו מסתיר משהו אחר. שיש לכם כרגע 300 קשה לך מהקומיקס להבין את הזכות? אתה יכול להגיד לנו עליי מה ההתלבטות שלך בזמן שאתה חושב? בואי נגיד שאני מנחש את זה. למה החלטת שזה זה? תראי, הם מדברים פה על זה שהם רוצים את הזכות להפסקה. אוקיי. והם דיברו, ביקשו, החתימו ולא נתנו להם.
אוקיי. אבל למה למשל לא יכולתי להסתפק בקלף הזה? למה אני צריך לראות את ה-1, 2, 3 שהם כאילו הם כמו הסחות דעת לעיקר שלך? הבנתי. כי ניסינו, אני חושבת, ליצור איזשהו תסריט כזה של מפגש איזשהו עם אנשים. סיפור מקרה שיש... לא סתם קלף, כאילו מין סרטון כזה, זה מרוץ כסרטון כזה של מפגש שלו. עצם זה שהתלבטתי, זאת אומרת, אני התמקדתי בלא לאפשר לנו הפסקה, אבל את מיקדת אותי שבעצם העיקר פה זה שהם החתימו על עצומה. כלומר, זה לא היה ברור מהקומיקס. יכול להיות שזה לא ברור מספיק. אז עכשיו שמיקדנו... אבל תנסו את זה על עוד אנשים. לא, בסדר, אנחנו... זה מעולה. אוקיי, אוקיי. את הדיוק הזה, זה מה טוב, אוקיי, אז נגיד שבחרתי את הקלף הלא נכון, מה קורה לי? אני חושבת שבקלף הלא נכון, ולא שלא במסגרת הדגם, הניסוי, אז אתה כן יכול ללכת ולהשיג את הזכות, אבל אז בעצם כשאתה חוזר לאי, אז אתה רואה שזה לא עזר למקרה. כאילו בעצם, ואז יש לך ניסיון נוסף. זאת אומרת, אני לא הבנתי, אבל זה משחק הוא משחק של קלפים, שאני צריך לבחור את הקלף הנכון, ואם בחרתי את הקלף הנכון התאמתי. לא, זה עוד לא אתגר. אז מה זה נקרא לצאת? כרגע... נגיד שבחרתי פה, נגיד שטעיתי, ספרי לי מה ההמשך. לא, ברגע שאתה לוחץ על קלף, אז בעצם... והמטה קסם הזה, נגיד ובחרת קלף נכון. זה כמו גבי בן דבי. נגיד בחרת את הקלף הנכון לרגע. אז אתה בוחר את הקלף הנכון. שהוא? זה. אוקיי. והמטה קסמים לוקח אותך למדינה חדשה. זה הקלף הנכון? כן. אז זה טוב ששאלת, זה אומר שזה לא ברור מהקומיקס, רשמנו לנו. אז זה לוקח אותך למדינה. יש כאן סאונד. הגעת לסין. הגעת לסין. כן. חווייתי. איזה שירות. עכשיו מנה של איזה משהו עם שופטי. אין את הסאונד של גבי בן דבי. לא, עכשיו הגעת לסין. ומה קרה לי עם מדד האושר? עוד לא, עוד כלום. מדד האושר יעלה כשאתה תתחיל להרוויח את הזכויות ולהחזיר אותם לעיר. אוקיי. ועכשיו, אבל לא הכל כל כך הרמוני. כי הגעת... ברוך הבא לסין. אתה נמצא עכשיו בשנת 1989 במרכז כיכר טיאנאנמן אשר בעיר בייג'ין. בכיכר הזו התקיימו סדרה של מחאות עממיות. עיקר המחאה היה כיבושה של הכיכר על ידי סטודנטים ברחבי סין. יפה שהיא בחרה אבטר של סיני. המהומות זכו לתמיכה של רוב תושבי המדינה, ושיאן ריכזו 100 מיליון איש. ב-20 במאי הוכרז בסין שלטון צבאי, אך זה לא הרתיע את המפגינים. לאחר מספר שבועות התקבלה ההחלטה לפנות את הכיכר ממפגינים תוך שימוש בכוח. התושבים התנגדו והצליחו למנוע מהצבא לתאר את הכיכר. הקרבות בין המפגינים לצבא נמשכו, והמפגינים שניסו לחזור לכיכר נתקלו בירי אש חיה מרובי החיילים. סין, שבמהלך שנות ה-80 נדמה היה שמשתנה, הידרדרה וחזרה למדינה הנשלטת בידי משטר חשוך ודתי. אוקיי. אבל עכשיו בעצם בשביל להשיג את הזכות יש אתגר. זהו, עכשיו אתה מגיע למדינה שבגדול התושבים בה נלחמו על הזכות הזאת שבחרת ארז וניצחו. עכשיו כדי שאתה תוכל לקבל את הזכות לא ממש ניצחו. אבל זה דוגמה. אז אתה צריך לפתור אתה צריך לעשות עכשיו משחקון על מנת לזכות בזכות הזו ולהחזיר אותה לאיש שלך. עכשיו, ההוראות המשחק זה שיש לך 6 מושגים חסרים בכתב אחידה
יש כאלה שחוזרים על עצמם. והמושגים האלה כולם מופיעים... רגע, זה שני משחקים לא, זה ביחד, זה מלווים אחד השני. שני מסכים. כאשר המושגים האלה מיוצגים בתמונות. כל מושג מיוצג על ידי 3 תמונות שמפוזרות על הלוח. אתה צריך לחבר בין 3 תמונות ששייכות למושג אחד על ידי תנועה על גבי הלוח, שאתה יכול לזוז רק למעלה למטה, ימינה ושמאלה. זאת אומרת, אלכסון, לקפוץ, זו תנועה פסולה. ברגע שתחבר שלישייה באופן נכון, אתה תחשוף את המילה ותופיע על גבי כתב החידה. רגע, דרך אגב, מותר לי לדבר תוך כדי ולהעיר הערות? אתה חייב. שקשורות או שרק בסוף עושים לא, אתה חייב. זה קצת לא מוטמע ברצף של המשחק, של האפן. אז בוא נראה להסביר לך. לא הערות מהסוג הזה ולא הסביר. לא, אוקיי. עכשיו אנחנו משחקים, אז תגיד, תמליל את המחשבות שלך בקול. אוקיי, עד עכשיו זה היה נורא כיף, פתאום אני תקוע, אני לא מבין איך זה קשור לרצף, כאילו, תן לנו את זרם. בסדר, אוקיי. ואחרי זה בסוף תנהלו דיון. אוקיי. תגיד, אני לא מבין, תגיד מה עובר לך בראש. יש לי קצת נתק עם מה שהצגתם בהתחלה עם הילדים. בוא תשאירו את זה לדיון, ברעיון. אוקיי. קשה לי לדבר על זה. עכשיו תנסה לפעול, ותוך כדי שאתה משחק... בסדר, נגיד זכות הבחירה. אוקיי, אז מה קשור כל זכות בחירה? לא, אנחנו בתוך זכות של הפגנה ומחאה, זה הזכות של להיות חלסים. איך אני אמור להבין שאני בזכות ההפגנה? לא הבנתי. כי אתה בחרת את זה מקודם, אנחנו רמזנו לך שזה הקלף הנכון. איבדתי את... אז זה להיות חלסים. איבדתי את קו החשיבה הזה. בסדר, אז יפה. אז בסין אתה בעצם צריך על ידי פתרון האתגר, אותו משחקון עכשיו, אתה צריך לזכות בזכות הזאת ולהחזיר אותה חזרה לעיר. כדי לעשות שם סדר. אתה לא מקבל את זה באופן מיידי רק בגלל שהגעת לסין. צריך לעבור כאן איזשהו אחד. זה פאזלי ונפלא, אבל מה אני צריך לעשות? אני שואל את עצמי, לסדר אותם בשלישיות. של אותו מכנה משותף. אותו המכנה המשותף מכנה הזה, משותף. המכנה, זאת מילה שחסרה פה. ברגע שאתה נוצר את זה שלישייה, היא מופיעה לך בכתב חידה. אוקיי, אז המילה נגיד היא הפגנה. אוקיי, אז תנסה לחפש 3 תמונות שמתארות לך הפגנה. מתחיל להזיז אותה. תביא אותם אחד ליד השנייה. הפגנה. זה מתאר לי הפגנה. אתה לא יכול להזיז. זה האתגר, זה רק ימינה, שמאלה, למעלה, למטה. אתה צריך להזיז את כולם עד שאתה מביא את השלישייה ביחד. הבנתי. וואו, אז אולי נתקדם כדי שנוכל לראיין אותו? אפשר לעשות אולי... הבנתי, נגיד הזזתי קטגוריה וסידרתי. אחת. אולי נתחיל בקטגוריה אחת. מה זה קטגוריה? שלישייה אחת, מושג אחד, לנסות לאחד. מותר לי להזיז ככה? כן. אבל מותר לי פעמיים את אותו אחד? כן, הכל רק ימינה, שמאלה, למעלה, למטה. נגיד השלישייה הזאת. אוקיי, זה לא נכון. ספציפית במקרה זה אין קשר בין השלושה. זאת אומרת, יש קשר בין שניהם. איך אני אמור לדעת שאין קשר? למה אין קשר? יש קשר, אבל יש ניואנסים. קשרים בדיוק מדויקים יותר. אז תסתכל מה משותף בשתי התמונות האלה, וזה לא קשורה אליו. כי זה נראה שזה צולם באותה הפגנה, אז אותה מצלמה אפילו, אותה איכות. לא, זה בגלל שוטרים מבגדים שונים.
טוב, לא משנה, נגיד סידרתי, כדי שלא נפריע לכם ברצף, נגיד אבל מה השלישייה הנכונה? אז נגיד בהפגנה אז יש את זה, ויש את זה. מה זה פלסטינאים? זה, לא, זה דרום אפריקה. אוקיי. ויש את זה. 3 הפגנות. 3 זה הפגנות. מאוד קשה, זה... קשה לראות אותך. לא, ילד לא יודע מה זה דרום אפריקה ומה זה לא דרום אפריקה. לא, הוא לא צריך לדעת את זה. לא, צריך לדעת שזה מייצג הפגנה, זה אז יכול להיות שהוא ישחק עד שהוא יגיע למצב של הכל יכול להיות, תסכול. אוקיי. וזה נגיד דיקטטורה. נכון. ועכשיו יש עניין של תקשורת, זה נגיד צוות ותקשורת, ויש את העניין של הבלוגים, כי זה צריך לקרוא כמובן גם את הטקסט ואז זה עוזר, אז מכוון את זה הצדדים. גם שם וגם פה. בסדר, הבנו. אוקיי, יפה. ויש למחאה. יפה מאוד. והדיכוי, דיקטטורה, הפגנה, תקשורת, בלוגים ומחאה. ואז זה בעצם מתחבר. ואז ברגע שהצלחת, כל פעם שהצלחת בוא'נה, שלישייה... אתם נשקעתם, מה, משהו... כן, בוא'נה, זה עובד. מה? ואז למעשה אתה חוזר, אתה מקבל... אנחנו מבקשות לשים. מפתח של הסוי. ואתה חוזר לאי, לא לסד עכשיו. ועכשיו אני חוזר. ומעניק אותה לתושבים. ומעניק לתושבים, מדד העושר עלה, ואתה עובר ל... אתה ממשיך לתאב ונפגש בעוד סיטואציה של עוד זכות שוב. ואז אני קופץ למדינה אחרת. ששם יש את הזכות הזאת, עושה שם ואז יש לי עוד אתגר כזה, לא כזה, אחר. אתגר אחר. משחקון, כן. ארצות הברית, תקופת העבדות, לינקולן. עכשיו כל פעם זה האווירה, כל פעם הדמות שזה אתה נוחת בבגד של אותה תקופה, האבטר שלך. עושה משחקון. לא, נראה לי שהוא נשאר. לא, בגדים שלו, אפשר לשנות. לא החלטנו, אפשר להכניס לאווירה. ואז אתה זוכר בזכות חוזר במדינה. עד שאתה פותר את כל איך הדינמיקה של העבודה השיתופית ביניכם? מצוין. סתם שאלתי. יאללה, אוקיי, בואי נמשיך. אז רגע, אנחנו מגיעים לסוף כדי שלא... זהו, הגענו, זהו, רצינו רק להדגים הדגמה אחת, אין לנו יותר. זה השלב שלנו. לא להוריד את זה עד הבית. לא להוריד את זה. אוקיי, מה אתן רוצות לדעת? איזה... מה שבא לך להגיד. איך המג'יק סטיק? איך הקריינית? ונדי, דפקת פה הקלטה של ווקי. ראית? חבל לך על הזמן. קודם כל, מאוד מושקע. זה עובד לי אפילו כמשחק שולחן עם כל האלמנטים האלה באווירה הזאת. זה עובד יפה. טוב, בקיצור, אז בואי נחזור, למעשה התחלנו עם הסיטואציה עם הילדים, נכון? כן. אז בסיטואציה עם הילדים קצת לא היה לי ברור כל כך מה אותה זכות שהופרה. הסיפור גם לא מספיק מדויק. אוקיי, אחר כך קפצנו לסין. אתה... בחרתי וקפצנו לסין, נכון? כן, בחרת את הזכות הנכונה שאתה צריך להרוויח אותה בשביל תושבי האי. הבאנו אותך למדינה שהיה בה עיסוק בזכות הזאת. אתם אני בוחר את המדינה שאני קופץ אליה או שהמנגנון? המנגנון לוקח אותך. המנגנון לקח אותי אוטומטית לסין ופתאום אני מקבל אתגר שמדבר על אפרטהייד, על הפרות בדרום אפריקה. זה נטו תמונות, אין מלל שמתווסף לתמונות האלה. סתם שאלת איפה זה. כן. זה לא חשוב. מה, היה לך עמוס, נסי רגע לסכם, היה לך עמוס לא ברור, מעברים בין החלקים, חסר לך הוראות קישור. לא, הדבר שהוא הכי באמת, לדעתי הוא הכי מהותי, זה שפתאום אני יוצר, ויש לי איזשהו אתגר שהוא מפריע לי בחוויה של הכיף.
כאילו שלא הבנת מה הקשר שלו? או שלא רצית לעשות אתגר? לא הבנת מה מפריע לך שם? השאלה אם הלמידה היא מוטמעת בתוך אתה קראת את הכתב חידה? יצא לך לקרוא אותו? אני לא סתם שואלת. קראתי את הכתב. כי זה בעצם ההגדרה של הזכות הזאת. כלומר, הילד לומד דרך פתרון הכתב חידה את כל הפרטים של הזכות. יצא לך לקרוא אותו? כן, אבל כשראיתי את זה אני חשבתי שאני צריך להשלים מילה אחת. אני לא ידעתי שיש פה כמה מילים. אוקיי, אז ההוראות. ההוראות של האתגר. אוקיי. וגם הכתב חידה זה נראה כמו כן, אבל מקבלים. נכון. ומשלימים. כל פעם שהוא פותר תמונה, עוד פעם, במקום להסביר לי, תקשיבי למה שאתה סבבה. תקשיבי למה שארז אומר. זה אפילו כזה אותנטי. אוקיי. אוי, מה, הגעתי לפה. עכשיו, התמונות גם היו מאוד מורכבות. זאת אומרת, אני מסתכל על סיטואציה של הפגנה, אז אני לא יודע שזאת הפגנה מדרום אפריקה, והשנייה היא מהשטחים. הפגנה זאת הפגנה. זה מה שניסינו להגיד. תמונות שמתארות הפגנה, לא איפה, לא מעניין אותנו איפה. זה 3 תמונות שמתארות אבל הפגנה. עמד שם מישהו ככה שהוא עושה ככה על איזושהי חומה, שזה יכול להיות גם איזושהי הפגנה. הילד הזה. אז התמונות צריכות להיות יותר. כן, אבל זה אמרת שזה לא שייך לאותה סיטואציה. לא, זה שייך. מה שלא היה שייך זה שתי תמונות של דיכוי, שוטרים אלו סיטואציות אבל שהן גם מתוך הפגנות, שגוררים מפגינים. אבל שוב יש ניואנסים. אז מה קורה לילד נגיד שאומרים לו אירור, טעות? מה הוא מבין מזה? אבל הוא לא מבין, הוא נכנס לתסכול. האלמנט של התסכול פה יכול להיכנס. כן, אבל גם אם הוא מיד יצליח, זה גם צריך להיות קל מדי. זאת אומרת, יכול להיות שהם היו נותנים לך 10 דקות לשחק, זה היה פתאום מעניין אותך, כי היית מתחיל להרכיב לבד שלישיות, תופס את הרעיון ומתחיל לשחק, אל תשכח שלא שיחקתי. בסדר. עוד ניסויים, עוד סבבים, בואו. אז אולי פשוט תבחרו תמונות שהן לא על הגבול, שזה יכול להיות גם וגם. אלא ממש רק משהו אחד שהוא הפגנה, אבל שאי אפשר לפרש אותו גם שזה אולי לא יודע מה זה לא הופך להיות נורא ברור מדי שזה, אתה יודע, כמו להגיד רק תפוחים או רק תפוזים או רק עגבניות. אבל את יכולה להרכיב למשל כל מיני שלישיות, שלישייה שהיא מסימן גרפי, שלישייה שהיא מתמונה ושלישייה שהיא ממלך. אפשר לחשוב על כל מיני סוגים של שלישיות. חוץ מזה שאנחנו לומדים את המשחק, אנחנו גם לומדים את לא, זה שלך, ארז. זהו? זה שלך. אני מבקשת להגיע. וואלה, כמה זמן עד שהמשחק עולה? כמה זמן עד שהמשחק עולה? זה טכנית, אני מחכה פה, אני מחכה. אבל לא קראת את המאמר? לא יודע, זה... או שהאינטרנט איתי, או לא עולה. אני מבקשת מחר לרוני דיין את זה. תגיד לו זה מילה שלי. תגיד לו זה משהו רבה. רגע, זה בפלאש? אני צריך להוריד פלאש? קודם כל, אנחנו נשים דקות. אנחנו יודעים שיש 10 דקות למשחק, ו10 דקות לרעיון. כן, אבל אני משאירה את זה בטוח שנצלם גם את ניר ואת דמית. אבל צילם? זה פועל עדיין. כן, יש דברים שאתם כרגע על תקן של המשחק. אז אם יש טקסטים של חלק מהמשחק, תגידו אותם. אבל אל תסבירו לשחקן תוך כדי, אתה היית אמור פה לעשות פה וזה. אם הוא לא הבין, סימן שמשהו לא היה ברור, אז תנו לזה לקרוא. אל תחנכו את השחקנים שלכם. לא, נעשה סדר את התמונות. לחנך אותם שהמשחק יעבוד. זה פשוט לתקן את הניסוי, אתם מבינים? אז האומנות כאן בשלב הניסוי היא לא להתערב. אוקיי, דבר שני, זה קשה לא להתערב, אבל אל תתערבו, רק תדובבו אותם לדבר. מה אתה חושב עכשיו, מה אתה מרגיש עכשיו, תדובבו את השחקנים שלכם, תנו להם את הטקסטים של המשחק, שהטקסטים של המשחק צריכים להיות, ואל תיכנסו עם מטה דיבור על המשחק. אוקיי, זה הערה מספר 1. והשחקנים תנסו לשתף פעולה, תתאמנו בחשיבה בקול. אני עכשיו ניגעתי, אוקיי, מה אני צריכה לעשות עכשיו? איך התמונה הזאת קשורה לתמונה הזאת? תנסו להמליל את מה שקורה לכם בראש תוך כדי משחק. אוקיי? זה לשלב המשחק, 10 דקות כאלה. אחרי זה שלב הרעיון, אל תדלגו עליו, אני חושב באמת לקרוא שאלות רעיון, ממש תראיינו את השחקנים. עכשיו, כשאתם ראיינו את השחקנים, תקשיבו להם, תשאלו שאלה ותקשיבו. אל
יגידו להם, שמעת כמעט את כולם פה אומרים, היית צריך לעשות ככה וככה וככה, או המשחק הוא ככה וככה וככה, לא, המטרה היא לא כרגע להסביר לשחקנים את המשחק. זה לקבל את הפידבק האותנטי שלהם ולקבל אותו בהקשבה, בלי להתווכח איתם. פשוט תשאלו אותם שאלות ותקבלו, תעשו כמה שיותר אינפורמציה. מי שצריך לדבר רוב הזמן זה השחקן, זה לא אתם. אתם צריכים להיות בעמדה מאוד מאוד ניטרלית. תדמיינו שאתם עכשיו בן אדם חיצוני שעושה את הניסוי הזה, אתם לא מצוות את המשחק, אתם נסיני משחק מקצועיים, תקשיבו כמה שיותר. אז יש לנו עכשיו 20 דקות לצוות הבא, אני מבקשת שתעשייני. הנה, אנחנו פותחים לכם את תפריט. כן, בואי זמן? כן. ממש רגע, אבל צריך עוד מישהו איתך. רגע, אני פה... היא תגיד בסדר? אז לא, היא פה. זהו, את אומרת שצריך צריכה לדעת. מה זה, גבר זבל? גבר זבל? אתם צריכים להיפרד מהמשחק. ראית את המפתחה שלי? כשאתם מגיעות לסין הזה, ניר, אפשר לחזור אותך בואי לעיר נועה. איך היה עם קרין וטליה? איך המשחק שלנו? אמרתי, שיחקתם אותה. מי עכשיו? האמת האם אנחנו צריכים להסיק מסקנות? האמת שהחלק שהכי כאילו חסר לנו זה החלק של ההסברים שמסביר את החלק של המפה. אוקיי. שמת לב? רגע, אבל את צריכה לחפות את זה מעמיד. טוב, יאללה. יאללה. אנחנו מתחילים את הסשן, מי שרוצה... מה הבעיה שלנו? היא באפלה. אבל תעשה למקום שתשחקו ביחד. מה לעשות? תעשה למקום שתשחקו ממש ביחד. מפתחות בפנים. אני צריכה משקפיים? כן, אקריא לך, כן, זה נכון. אוקיי, לחצתם? על מה לחצנו? על כנס המשחק. נכנסנו. רגע. בוא זה קצת אחורה. אוקיי, רגע. טוב, זה הפוך, אבל... איזה מפה? זה היה העורב. רגע, זה אמור להיפתח? אתה יכול... אנחנו לא מדברים. אנו שמחים להודיע לך שזכית באי אחד היום היפים בעולם. עבור צמחייה עשירה, צבעים ירוקים לצד חופים לבנים שגדלים במי ים טורקי. האי נמצא בסכנה אמיתית וגורלית. תושבי האי נמצאים בסכסוכים פנימיים וחוסר סדר חברתי. אף אחד מהתושבים לא יודע איך אתה לפתור את הסכסוכים שהולכים למקום שום חוק וסדר חברתי שיכול להגן על התושבים. זכויותיהם הבסיסיות אינן ממומשות. המשימה שלך היא להעניק לתושבי האי את זכויותיהם כדי שיוכלו להקים חברה לפיה כולם יחיו כאנשים שווי זכויות. אתה עומד לצד במסע שיפגיש אותך לאנשי האי ויספרו לך על מצבם ומשם תמשיך להתגורר בעיני העולם ולקחת זמן שונה תחפש את הזכויות שחסרו באי שלך. אתה מכיר אנשים משמעותיים ששינו את פני האנושות במיוחד באירועים שנחקקו בדפי ההיסטוריה כאירועים משני חיים. זה הכל על האי? לא תמיד פשוט לקבל זכויות, לעתים יש להיאבק ולהתאמץ. זה כאן בדרך כלל להתמודד עם דברים ומשימות. אם תצליח הזכות שלך ותוכל להעניק אותה לתושבי האי ולהציל אותם מהקושי שהם חווים עכשיו ולהעלות את מדד האושר. אנו סומכים עליך ובטוחים שתצליח להציל, זה מהבהב, שתצליח להציל את האי המיוחד שלך בהצלחה. אוקיי, כולם בוכים עכשיו. זה אומר שכולם עצובים. לא, אבל הם צריכים לבחור. נכון. תבחרו אבטר.
ניר, אתה צריך אתה בוחר? מה? אתם יכולים לבחור שתי דמויות. דמות החוקר. מה הגילאים דרך אגב? אוקיי. כמה אני? אתה בן 12, 15, 14, 13. אוקיי, אתה רוצה להיות אביר? לא יודע. בחר לנו את האביר. הוא עומד באמצע. אוקיי. אוי. איזה אחד. אוקיי. מאיפה זה מתחיל? לא, אבל... מה אתם אומרים? לא יודע, בקומיקס זה עליון. מה? לא לאפשר לנו הפסקה? מה אתם אומרים? רגע, מי אני? זה אני? לא, זה אני רק. לא, זה לא אתה. אתה רואה סיטואציה בעיר. אוקיי, מה אתם אומרים? לא לאשר לנו. תחשוב שזה משחקים לך. חייבים לעשות משהו. מה כבר נשאר לעשות הרגע? מה הרעיון? דיברנו, ביקשנו, הסתמנו על עצומה, מה חייב עוד? פטי ברד. מה? זה אצלי במשפחה. רגע, על מה מדברים? אוקיי. על מה מדברים באמת? לא, מה פתאום? בטח כן. לא. על מה מדברים פה? תחשבו שאתם, אני בסדר, אם זה ממוחשב אז אתם נכנסים לכל מיני מקומות בתוך מטיילים בעיר ואז אנחנו בחרנו סבבה, זה קפץ, על הכיף. אז פתחתם וראיתם את הקומיקס הזה מדבר, האנשים מדברים את סבבה, הסיטואציה. אוקיי. עכשיו אתם בעצם צריכים לזהות פה איזה זכות מופרעת. אתם לא יודעים. לא. אז עכשיו, מאיפה אני בוחרת את הזכות? מה אני אמורה? לחצתי. אני עכשיו בתור שחקן הזה, אני לוחצת בכל מיני מקומות. תחילות הזכויות. אוקיי. זה לא נכון. זה לא אמור להיות. לא, חופש הבחירה? לא, זה לא מה אתם צריכים להבין. מה הם צריכים לעשות כדי לקבל את מה שהם רוצים? לחתום על עצומה. הם כבר החתימו עצומה. הם ביקשו, החתימו על עצומה, מה עוד? להפגין. אז מה הזכות שהופרה? אז קחי אותם. היא לא הופרה, הם עוד לא ניצלו אותה. זה סיימתי בסיטואציה. אם עושה, אנחנו, אוקיי. אז אני שומרת את זה אצלי. כן, זרים מה... את זה מה שאת צריכה בעצם... זה מוביל אותך, זה אמורה להבין מזה. רגע, מה היא צריכה, מה היה כתוב לך פה שאת צריכה לעשות? את צריכה להביא? לשמח אותם. אז ברגע שאני אומרת להם שיש להם חופש הפגנה, אז הם הופכים להיות יותר שמחים? לא, דקה. את מטיילת באי, נכון? ואת נתקלת בסיטואציה כזאת של האי שלך, נכון? אז את מבינה מתוך הלוח ומתוך הקומיקס שהזכות שהופרה, שאחת הזכויות שמופרות שמופרות בתוך האי שלך היא הזכות להפגנה. אוקיי, הבנת את זה? כן, יפה. רגע, לא, עוד לא. עכשיו, כלב סמים. רגע, לא, עכשיו תוריד את זה. מזכירה את רגע, שנייה, עוד לא תגעו במפה. מדהים, אני חשבתי בדיוק על צ'יינה. מה? אני רוצה מדינה אחרת. לא, זה לוקח אותו אוטומטית. לא שואלים אותי? אז למה המקל? חכו רגע, שנייה. אבל זה דמו כזה. אני רוצה פה סאוטה ברזיל. אני מסעדה, שנייה אחת, רגע. זה לא בחירה סופית. כמו שצריך. חזק. רגע, הם חלק מהאי שלו אבל? לא, יש סופים. עם המג'יק סטיק על ואז היה ואותה סופים. זה דוקטורט בעיקר. דבי אנגבי. הגעתם לסין? הגענו. יפה. אנחנו מרגישים. שנייה. הגעתם לסין. ועכשיו. ברוך הבא לסין. אתה נמצא עכשיו בשנת 1989 במרכז כיכר טיאנאנמן שבעיר בייג'ין. בכיכר זו
התקיימו סדרה של מחאות עממיות. עיקר המחאה היה כינושה של הכיכר על ידי סטודנטים מרחבי סין, אשר דרשו לערוך רפורמות דמוקרטיות במדינה. המהומות זכו לתמיכה של רוב תושבי המדינה, ובשיאן ריכזו מעל 1,000,000 איש. ב-20 במאי הוכרז בסין שלטון צבאי, אך זה לא הרתיע את המפגינים. לאחר מספר שבועות התקבלה ההחלטה לפנות את הכיכר ממפגינים תוך שימוש בכוח. התושבים התנגדו, אך לא הצליחו למנוע מהצבא לתאר את הכיכר. הקרבות בין המפגינים לצבא נמשכו, והמפגינים שניסו לחזור לכיכר התגלו בירי אש חיה מרובי החיילים. סין, שבמהלך שנות ה-80 נדמה היה שמשתנה, הידרדרה וחזרה למדינה הנשלטת בידי משטר חשוך ומדכא. אוקיי. עכשיו, אין לנו מעברונים, אנחנו חייבים. עכשיו, אתם צריכים בעצם בתוך סין לעשות משחקון שגורם לכם להרוויח את הזכות. להרוויח את הזכות ואיתה אתה חוזר לאיש. יש לכם עוד 10 דקות. איזה זכות להפגין? כן. יש לכם עוד 10 דקות בסך. זה ממש דומה כן, בבקשה. תזיז את הדברים. לא, את הכתב חידה. נכון, זה הולך ביחד עם הכתב חידה. דקה, פחות. זה לא נכון, זה קודם את זה אחרי זה, קודם הכתב חידה ואחרי זה את זה. וזה הכתב חידה. עכשיו יש פה מילים שמופיעות כמה פעמים, ברגע שתמצאו את המילה, כל המקומות שהיא מופיעה בהם. אתם צריכים בעצם לחבר, להזיז תמונות על הלוח, ולחבר 3 תמונות, שבעצם ייתנו לכם מושג אחד מהמושגים האלה ולהחזיק אותם על הלוח. לחבר ככה? לא להרים, כן? לגרום. אתם יכולים לראות את המילים, זהו, אתם יכולים לקרוא את הטקסט ואז למצוא בעזרתו את המילים, את המושגים. הפגנה והמחאה. בבקשה. זהו, עכשיו אתם יכולים למצוא את שתי המילים האלו. רגע, כמה? 3 יש לי כל אחד? כל מושג הוא 3 תמונות. תחברו, זאת אומרת, אתם צריכים לגרור שהם יהיו באותה שורה, באותו טור. לא מרימים, רק גוררים. אסור להם. ואם אני לא יכול לעבור? אתה יכול, ישר. בקו ישר. זה זה גם פה. זה עוד הפגנה, איפה הפגנה? הנה, יש לכם. זה הפגנה. יאללה. לא טוב? זה לא הפגנה. אתם יכולים להמשיך לקרוא את כתב החידה ולמצוא את שאר המושגים. אולי זה יעזור. זאת אומרת, ברגע שאני מסיים את ההרכבה... אז יש לך שלשות ויש לך כל מיני סגורות בתוך הקטע. בזכות זה. זה גם הפגנה ומחאה. מעבוד קיום הבאת מחר קצת קיום מה יש? איזה מילים? הפגנה ומחאה יש פה גם כן זכות. זה מופיע כמה פעמים, זה אמור היה להתמלא אוטומטית. תחשבו שמתמלאים אוטומטית. אדומים. קצת קיום ההפגנה או המחאה וזה לא, זה הפגנה. ועד גם יכול דרך זה והיחיד הרבים עברי האם נהנית, לא נהנית, מה לא נהנית? כגון מה יש? תקשורת. דיכוי המונים? תקשורת המונים. יש תקשורת? כן. אז רגע, תקשורת, תביא תקשורת פה. טוב, אנחנו צריכים, בסדר, בואו תנסו. תקשורת, גם אחרי תקשורת. מה זה? יש רמז? אתה רוצה ללחוץ על רמז? לא, זה גם אחרי תקשורת. לא? אתה יכול ללחוץ על רמז. זה בלוג. איפה רמז? תקשורת.
זה בלוגים. זה בלוגים. אבל אלה לא נכונים. עוד מעט אנחנו נראה. לא, מצאתם אבל בוא נגיד שמצאתם, אנחנו לא נספיק לך. כן, זהו, מצאתם את המושגים. מצאתם את שלושת המושגים גם אם לא... זה דיקטטורה. סבבה. זה לפה וזה לפה וזה לפה. ומשטרי דיקטטורה. כן, הנה, זה דיקטטורה, שני אלה, אבל... הזכות להפגין, זה הפגנה. נכון? טוב. זה הפגנה. בסדר, הבנתם את המשחקים. אנחנו צריכים לשמוע... מה עוד יש אבל? יש לנו, חסר לנו משהו, לא? בלוגים, תקשורת. בלוגים עשינו. בסדר, זהו. תקשורת עשינו. מה אלה? דיכוי. עושה לכם דיכוי. אמרת. מה? דיכוי. עצם דיכוי. האחרון זה דיכוי. זה דיקטטורה, זה דיכוי, זה דיכוי. מסדרת לנו? כן. זה פה. אנחנו רוצים להגיע לשור. מה זה היה? דיקטטורה. למרות שזה לא בולט. לא, זה דיקטטורה. איפה ה... זה. זה מה זה? הפגנה. אז איפה כל ההפגנה? האוהלים זה זה לא המחאה. קשור, לא? אוהלים זה מחאה. זה מחאה. לא הבנתי, איפה כל אלה? ההבדל בין מחאה להפגנה הוא לא נכון. זה מה אבל אלה? הפגנה זה מה שלושת הפגנה אלה? של... זה דיכוי. זה מחאה. וזה אז איפה המחאה הזאת? מחאה. מחאה. זה מחאה. מחאת אוהלים. מה? זה מחאת האוהלים? זה לפה. זה הפגנה. בדיוק. וזה? דיכוי. אוקיי. לא, זה דיכוי. דיקטטורה זה עוד דיכוי. אוקיי. דיקטטורה. אז אמר לא, המילים האלה בעצם צריכים לתת לכם את הרובריקות של התמונות. אוקיי. סבבה. מה, להמשיך? לא, רק תשימו את השאלה כל הזמן לעיבוד. אוקיי, סיימתם, עשיתם את המשימה, משחקון בתוך C, נניח. יצאנו מ-C. ואז אני חוזר לזה, לאי שלי. אתה חוזר עם הזכות. תקבלי את זה. עם הזכות, איפה האי? כאן רגע. רגע, אבל איך קיבלתי את הזכות? באיזה צורה? סבבה, אבל איך קיבלתי את זה? פיזי, כאילו... נתתי את זה בהתחלה, כאילו קיבלתי אותה בהתחלה. אוקיי, אז עכשיו אני מקבל את הקלף הזה. לא, עכשיו אתה מקבל את זה. נכון, מפתח. מפתח הנכון. זה ואתה חוזר לאי. טוב, רעיון. חזרנו לאי? מה דעתכם? אתה שם את זה באי ומעלה את מדד הזכות, ואז אתה הולך לחדר אחר ואתה רואה זכות אחרת שמופר, אתה צריך לזהות אותה. איך אני הולך? אבל המשחק מוביל אותי? כן, המנגנון של המשחק ייקח אותך עכשיו, למשל אם אתה צודק, סתם סיטואציה של אוטובוס באי, שהשחורים יושבים באחורה ולבנים יושבים בקדימה, אז הוא ייקח אותך אולי לדרום אפריקה. לראות את הזכות הזאת, לזהות אותה, לשמוע עליה ולחזור עם זה לתוך האי שלך ובעצם להעלות את מדד האושר שלהם. אוקיי. ככה זה בעצם עובד. סבבה. טוב. מה השאלה? אני לא יכולה לדעת. באופן כללי... מה חשבתם על המשחק? מורכב. גם אני חשבתי מורכב ישר. למה אני לא מצליחה להבין? האם נהנית? ממה נהנית? ממה לא נהנית? נהנית. נהניתם. אני נהניתי מהמקום. אז מה, כאילו מזה שזה נוסטלגיה או מזה שזה כאילו... לא, באמת. נהניתי מזה שאפשר לעבור ממקום למקום כדי לקבל את זה בצורה מאוד משמעותית. לעבור לסין כדי לדעת על הנושא של הפגנה ומשטרים דיקטטוריים זה באמת... זה מקליט אותנו? כן. זה משמעותי. לא נהניתי כי זה היה לי מצד שני, לא נהניתי בגלל... שזה היה יותר מדי מעברים שהייתי צריכה אתכם, אני לא הבנתי מה רוצים ממני באותה נקודה. אני חושבת שזה משמעותי במשחק. כן, אני חושב שאני יכול להסביר את זה בזה, אבל אני לא יודע, אני לפחות, כאילו, הדבר שהציק לי רק, הייתי צריך לקרוא הרבה, אין לי כוח, אני משחק עכשיו, קראתי המון.
לא אבל בא לי. רגע, את הקטע של הקומיקס אתה לא קורא. לא, הקומיקס היה מגניב. לא, הקומיקס היה מגניב. תדמיין שכאילו בהתחלה נתתם המון מידע. זה היה המון. המון. אני רוצה להיכנס, תעזבי אותי עכשיו מכל. זה סבבה שזה, כאילו, סבבה שזה נמצא כאילו בצד, שאני יכול לקרוא את זה מתי שאני רוצה נגיד, אבל אולי איזה הסבר קטן שכבר זה לשחק. מה? מיד לעבור הלאה. כן, אני ישר חיפשתי את הכפתור. לעבור הלאה. זה מגניב שהוא נמצא בצד, כאילו זה מגניב אם זה היה ככה, כאילו הייתי יכול לקרוא את המטרות של המשחק, אבל הייתי רוצה איזה הסבר ראשוני, כאילו מה המטרות, ויאללה, נכנס לשחק. ארוך מדי. מה חשבתם על המשחקונים? היו לכם בעצם פה 2.5, אחד זה היה הראשון לזהות לקבל את הזכות מלכתחילה, אחרי זה... קומיקס היה מאתגר ומגניב. מאתגר ומגניב, כאילו... הקומיקס לא אמור היה להיות משימה, הוא היה אמור להיות רק מוביל, בעצם הסיטואציה בעיר. הוא עדיין היה משימה. אני הייתי לזהות בתור הסיטואציה כזה. את לא היית אמורה לזהות. כי אמורה לזהות את הכרטיס שאני זה ישר קפץ. ככה אני... לא, אתם הייתם צריכים לזהות את הזכות של ישראל. לא, אבל זה לא מתאים איתו. דווקא מזה נהניתי. אני גם נהניתי. כי אני לא ידעתי. זה לא היה קיים שם, אי אפשר היה לזהות את זה משם. אבל זה דווקא היה אתגר מעניין לזהות. המשימה שלכם היא לחזור לצוותים המקומיים, לפתוח את דוח הניסוי ולהתחיל לכתוב את המדינה. ואני אגיד לכם לגבי המשחק הזה, לא יודע, אני הייתי מעדיף, הייתי מעדיף לשחק או בחלק ההוא או בחלק הזה. מה זה או בחלק ההוא? לא בשניהם. או במלל או בתמונות. ביחד זה קשה. היה נורא כיף. חבל שלא הספקנו לראות את כל הזה. אבל מגניב לאללה. רגע, קחו את זה שלכם. תודה. לתת לבת שלך בבקשה. תקשיב, באמת תיקח אותה לחווה בבית לחם הכללית. רגע, נעצור את זה. בשביל החלב, נכון? כן.